כחברים, החלטתי שכל הדברים שעשיתם, נרשמתם ונתתם לייקים, זה היה ממש כיף, אבל אני הולכת להחזיר לכם מקל, ואני הולכת להחזיר לכם לייקים לסרטונים אולי שאתם עושים, ובאמת אני אומרת את זה מכל הלב, בבקשה שימו לייק, כי באמת זה כל כך קשה לי לעבוד על סרטונים, כל כך קשה לי לעשות את כל הסרטונים האלה. אני מנסה כמה שיותר לעשות לכם טוב, אני לא מנסה לעשות רע. אז בבקשה תיתנו לייק, ואני גם אראה לכם את הפנים האמיתיות שלי, כי כל הזמן הזה זה לא היה הפנים האמיתיות שלי, זה לא הפנים האמיתיות של חברה שלי, זה לא הפנים האמיתיות שתמיד הראיתי אותם בסרטונים, זה לא הפנים שלי, הפנים האלה תמיד זה לא הפנים שלי, זה הפנים של אחותי. אז אם אתם רוצים לראות את הפנים שלי, אז תיתנו לייק. אם נגיע ל10 לייקים אני אחשוף את הפנים שלי. טוב, ביי, שימו לייק.